טוב, עכשיו אני רוצה להיכנס ולהראות לכם את דף העמלות בחשבון של אמזון, של האפילייט של אמזון. בואו נלך ל-Payment History. תראו, $40, 40.07, זה מה שאמזון חייבת לי, זה לא הרבה כסף, אבל בשביל לא לעשות כלום, ובאמת לא עשיתי כלום, זה נחמד. תראו, מנובמבר 2016 $13.97, דצמבר $2.40, פברואר 2017 $23.60, וממרץ האחרון 10 סנט, סך הכל $40. זה לא הרבה כסף, אבל זה בשביל לא לעשות כלום. לינקים שפיזרתי כשהתחלתי את קורס הפושטק, כשבניתי אתר ונרשמתי בהתלהבות לאמזון ופיזרתי כל מיני לינקים בכל מיני מקומות, זה נחמד. $40. זה רק אתר אחד, תחשבו שיש לכם 10 אתרים כאלה, תחשבו שיש לכם 70 אתרים כאלה או 100 אתרים כאלה, ואתם פשוט מפזרים לינקים, ואפרופו חכות ודייג, אני פשוט דג באינטרנט, שם לינקים פה, לינקים שם, וזה כסף קל, זה כסף פסיבי שלא צריך לעבוד בשבילו, אבל זה באמת לא מה שאני עושה. אני עושה היום כסף יותר חכם, בקמפיינים מכוונים ושיש להם מטרה, אבל בתחילת הדרך זה מה שעשיתי, זה נחמד, זה נחמד. לא על זה בונים, אבל סתם בשביל הדוגמה כדי שתראו מה זה הלינקים האלה ואיך אפשר לעשות כסף משיווק שותפים ברמה מאוד בסיסית, וזה הרעיון, זה מה שרציתי להראות לכם.